שיעור מספר 9, הספקי ואנרגיה. ההספק החשמלי של מעגל חשמלי זוהי כמות האנרגיה החשמלית ליחידת זמן שנכנסת אליו, והוא ממיר אותו לצורות אנרגיה אחרות. ישנם רכיבים שיכולים לאגור אנרגיה חשמלית או להמיר אותה לצורות אחרות של אנרגיה, למשל חום, אור או אנרגיה קרינה אלקטרומגנטית. ההספק שצורך רכיב אלקטרוני או חשמלי הוא למעשה הקצב שבו הוא יכול להמיר את האנרגיה לאנרגיה אחרת. לכן ההספק של מעגל חשמלי הוא בעצם קצב זרימת האנרגיה הכוללת בתוך המעגל. ההספק החשמלי הוא מקרה שמוגדר בפיזיקה, ולכן הוא מסומן באות P כפי שהוא נמדד בפיזיקה, והיחידות שלו ביחידות חשמליות היא וואט. במעגל זרם ישר, שבו הזרם החשמלי והמתח החשמלי לא משתנים, ההספק החשמלי יהיה קבוע. ההספק החשמלי מוגדר כקצב צריכת האנרגיה החשמלית במשך זמן, ולכן אפשר לכתוב שההספק P שווה לכמות האנרגיה W חלקי כמה זמן לקח לייצר את האנרגיה T קטנה. את ההספק החשמלי אנחנו מסמנים באות P והיחידות שלו וואט, ומסומנות באות W. האנרגיה W זאת עבודה או אנרגיה, ונמדדת ביחידות וואט שנייה או ג'אול. כלומר, וואט אחד של הספק במשך שנייה נותן לנו אנרגיה בגודל של ג'אול. הזמן נמדד ביחידות שנייה ומסומן ביחידת סקנד. לפי הגדרה של המתח החשמלי שראינו בפרקים הראשונים, הפוטנציאל החשמלי שנוצר יהיה שווה לכמות האנרגיה שהושקעה ליחידת מטען חשמלי, ולכן נוכל לרשום זאת במשוואה שהפוטנציאל החשמלי U יהיה שווה לכמות האנרגיה W ביחידות ג'אול חלקי Q ביחידות קולון. מתוך זה נוכל לשנות נושא נוסחה ולכתוב כי עבודה היא בעצם הפוטנציאל החשמלי כפול המטען החשמלי. לפי הגדרת ההספק והנוסחה שקיבלנו, אפשר גם לקבל שההספק P שהגדרנו קודם שווה ל-W חלקי T, נציב במקום W U כפול Q, כלומר P יהיה שווה ל-U כפול Q חלקי T, נפריד את הפוטנציאל החשמלי מה-Q חלקי T, כלומר P יהיה שווה ל-U כפול Q חלקי T. בפרק זרם חשמלי אנחנו עמדנו גם כי הזרם I שווה ל-Q חלקי T, כלומר אם אנחנו נציב את Q חלקי T במשוואה, נקבל שההספק P יהיה שווה ל-U כפול I. יחידת ההספק החשמלי לפי הנתון של P שווה ל-U כפול I יהיה וולט אמפר, כלומר הפוטנציאל החשמלי ביחידות וולט והזרם החשמלי ביחידות אמפר. ניקח דוגמה 5.1. מבקשים לחשב את האנרגיה שנצרכת על ידי הצרכן שמחובר למקור מתח של 24 וולט, כאשר עובר דרכו זרם בעוצמה קבועה של 1.5 אמפר במשך 30 שניות. נפתור את התרגיל. נרשום תחילה את הנתונים. יש לנו לחשב את האנרגיה W כאשר מקור המתח הוא 24 וולט, הזרם הוא בעוצמה 1.5 אמפר, והזמן הוא 30 שניות. לפי הנוסחה, W שווה ל-P כפול T. במקום P נציב מתח כפול זרם, כלומר E כפול I. לכן W יהיה שווה ל-E כפול I כפול T. נציב את המספרים. נתון לנו E 24 וולט, הזרם I 1.5 אמפר, והזמן 30 שניות. נעשה את החישוב ונקבל שהאנרגיה תהיה 1080 ג'אול. אם אנחנו הולכים לגאט שזורם בו זרם I, וכתוצאה מכך נגרם לו מפל מתח V לפי חוק אום, המתח V יהיה נגד כיוון הזרם, ולכן נוכל לחשב את ההספק שנצרך על ידי הנגד.
האספקט של הנגד יהיה המפל המתח שלו כפול הזרם שעובר דרכו. נשתמש בחוק אום ונציב במקום המתח V I כפול R. נקבל שהאספקט בנגד יהיה שווה ל-I כפול R, שזה המתח, כפול הזרם I. כלומר, האספקט בנגד יהיה שווה ל-I בריבוע כפול R. בצורה דומה אפשר להציב בחוק אום זרם שווה למתח חלקי התנגדות, כלומר I שווה ל-V חלקי R. נציב את זה בנוסחת האספקים I כפול V, במקום הזרם I נרשום V חלקי R, ונקבל עם כך שהאספקט בנגד יהיה גם V בריבוע חלקי R. הנוסחאות האלה שיראינו עכשיו נקראות נוסחאות חוק ג'אול. כתוצאה מזרם חשמלי דרך נגד, האנרגיה החשמלית מומרת לאנרגיית חום, והטמפרטורה של הנגד תעלה. לעומת הנגד, מקור המתח זהו גורם שמספק אנרגיה חשמלית למעגל. הספק המקור יהיה למתח שלו כפול הזרם שהוא מוציא. כלומר, ההספק של מקור E יהיה שווה ל-E כפול I. האנרגיה שיספק מקור המתח יהיה שווה להספק כפול זמן. כלומר, האנרגיה של מקור המתח יהיה P של מקור המתח כפול הזמן T. אם נציב במקום P של מקור מתח E כפול I, נקבל שאנרגיה של מקור המתח שתהיה שווה ל-E כפול I כפול T. ניקח דוגמה 5-2. זרם בעוצמה של 5 אמפר עובר דרך נגד במשך שעה. הנגד צורך אנרגיה בשיעור של 18,000 ג'אול, מבקשים לחשב את התנגדות הצרכן. נפתור את התרגיל. מתוך השאלה נתון לנו שהאנרגיה היא 18,000 ג'אול, הזמן הוא 1 שעה, אנחנו צריכים להפוך כדי להתאים את זה בנוסחה לשניות, כלומר 1 שעה שווה ל-3,600 שניות. הזרם הוא 5 אמפר, ומבקשים למצוא את ההתנגדות של הנגד. הנוסחה לאנרגיה היא הספק P כפול הזמן T. לכן נוכל לחשב את ההספק של הנגד. ההספק של הנגד יהיה לאנרגיה W חלקי הזמן T. נציב את המספרים, האנרגיה 18,000 ג'אול, חלקי 3,600 שניות. נקבל שההספק הוא 5 וט. עכשיו נוכל לקחת את הנוסחה שההספק שווה לזרם בריבוע כפול התנגדות, כלומר P שווה ל-I בריבוע כפול R. נעשה שינוי נושא נוסחה ונקבל שההתנגדות הנגד R שווה ל-P חלקי I בריבוע. נציב את ההספק שמצאנו 5 וט, והזרם נתון לנו 5 אמפר, כלומר 5 בריבוע. אם כך, הנגד שעונה על השאלה יהיה שווה ל-0.2 אום. ניקח דוגמה 5-3. דרך נגד בעל התנגדות 30 אום, זורם זרם 5 אמפר. מבקשים לחשב את כמות המטען שעברה דרך נגד במשך 20 שניות, לחשב את הספק הנגד, ולחשב את האנרגיה החשמלית שהושקעה בנגד. נפתור את התרגיל, נרשום תחילה את הנתונים. ההתנגדות 30 אום, הזרם I 5 אמפר, הזמן 20 שניות, מבקשים בסעיף א' לחשב את כמות המטען, כלומר Q שווה סימן שאלה, בסעיף ב' לחשב את הספק הנגד, כלומר P שווה סימן שאלה, בסעיף ג' לחשב את האנרגיה החשמלית, כלומר W שווה סימן שאלה. נתחיל עם סעיף א', לחשב את כמות המטען שעברה דרך הנגד במשך זמן של 20 שניות. הנוסחה לחישוב המטען Q שווה ל-I כפול T. נציב את הנתונים, הזרם 5 אמפר, הזמן 20 שניות, כלומר סך הכל כמות המטען שעברה תהיה 100 קולון. כדי לחשב את ההספק בסעיף ב', נשתמש בנוסחה P שווה ל-I בריבוע כפול R.
נציב את המספרים. במקום הזרם I 5 אמפר, כלומר 5 בריבוע, כפול ההתנגדות 30 אום. נקבל סך הכל ההספק 750 וט. בסעיף ג' מבקשים לחשב את האנרגיה בנגד, כלומר W אנרגיה שווה להספק P כפול הזמן T. נציב את הנתונים. את ההספק P חישבנו בסעיף ב' 750 וט, כפול הזמן T 20 שניות. סך הכל נקבל שהאנרגיה שהושקעה 15,000 ג'אול. אפשר גם לרשום 15 קילו ג'אול. ניקח דוגמה 5-4. על פני נגד נמדד מפל מתח של 15 וולט. האנרגיה החשמלית שהושקעה בנגד במשך שעה שלמה הייתה 15 קילו ג'אול. מבקשים לחשב את ההספק המתפזר בנגד, ובסעיף ב' לחשב את התנגדות הנגד. נפתור את התרגיל, נרשום תחילה את הנתונים. המתח 15 וולט, האנרגיה 15 קילו ג'אול, 15 קילו ג'אול שווה ל-15 כפול 10 בשלישית ג'אול, הזמן שעה, אנחנו נהפוך את זה לשניות, כלומר שעה 1 שווה ל-3600 שניות. מבקשים בסעיף א' את ההספק, כלומר פי שווה סימן שאלה, ובסעיף ב' לחשב את ההתנגדות, כלומר ההתנגדות R שווה סימן שאלה. נפתור את סעיף א', ההספק המתפזר בנגד, פי שווה לאנרגיה W חלקי הזמן T, נציב את הנתונים, במקום האנרגיה W נרשום 15 כפול 10 בשלישית ג'אול, חלקי הזמן T 3600 שניות. נעשה את החישוב של ההספק ונקבל 4.17 וט. בסעיף ב' מבקשים לחשב התנגדות הנגד, אנחנו נשתמש בנוסחה P שווה ל-V בריבוע חלקי R. נעשה שינוי נושא נוסחה, ההתנגדות R שווה ל-V בריבוע חלקי P. נציב את הנתונים, במקום המתח V 15 וולט, כלומר 15 בריבוע, לחלק להספק P שחישבנו בסעיף א', 4.17 וט. נעשה את החישוב ונקבל שההתנגדות היא 53.96 אום. ניקח דוגמה 5-5. על תיל עשוי כסף שאורכו 500 מטר, נמדד מתח של 30 וולט. שטח התח של התיל הוא 16 מילימטר מרובע. בסעיף א' מבקשים לחשב את ההספק המתפזר על התיל. בסעיף ב' מבקשים לחשב את האנרגיה המושקעת בתיל במשך 3 שעות עבודה. נפתור את התרגיל, נרשום תחילה את הנתונים. שטח התח נתון לנו 16 מילימטר מרובע. האורך 500 מטר. אנחנו נסתכל בטבלה של התנגדות סגולית ונראה שהתנגדות סגולית רו של כסף שווה ל-0.016 או מילימטר בריבוע כמטר. המתח הוא 30 וולט והזמן הוא 3 שעות. את השלוש שעות נהפוך לשניות, כלומר 3 שעות יהיה שווה ל-3 פעמים 3600 שניות. נחשב תחילה את ההתנגדות. ההתנגדות R שווה להתנגדות סגולית רו כפול האורך L לחלק לשטח התח A. נציב את המספרים. רו שווה ל-0.016 או מילימטר בריבוע כמטר. כפול האורך L נתון לנו בשאלה 500 מטר. לחלק לשטח התח 16 מילימטר מרובע. נעשה את החישוב בעזרת מחשבון ונקבל שההתנגדות תהיה 0.5 אום. בסעיף א' מבקשים לחשב את ההספק P.
נשתמש בנוסחה פי שווה לוי בריבוע כ-R. את V יש לנו נתון 30 וולט, כלומר פי יהיה שווה ל-30 בריבוע, לחלק להתנגדות שחישבנו 0.5 אום. נעשה את החישוב ונקבל שההספק היה 1800 וואט. בסעיף ב' מבקשים את האנרגיה שנצריכה במשך 3 שעות. האנרגיה שווה להספק P כפול זמן T. נציב את הנתונים. ההספק P חישבנו 1800 וואט כפול T 3 שעות, כלומר 3 כפול 3600 שניות. קיבלנו שהאנרגיה תהיה שווה ל-19,440,000 ג'אול. אם נלחץ על ENG נוכל לקבל שזה שווה ל-19.44 מגה ג'אול. ניקח דוגמה נוספת, דוגמה 5-6. עלתה אל נחושת באור של 1,000 מטר ושטח חתך של 0.5 מילימטר מרובע, זורם זרם של 500 מיליאמפר. מבקשים לחשב באלף את הספק התייל, בבית את כמות המטען שעברה בתייל במשך שעתיים. נפתור את התרגיל. נרשום תחילה את הנתונים. שטח התח נתון לנו 0.5 מילימטר מרובע, אורך התייל 1,000 מטר. נסתכל בטבלה ונראה שהתנגדות סגולית של נחושת 0.018 או מילימטר בריבוע כמטר, ונתון לנו שהזרם הוא 500 מיליאמפר. הזמן שנתון לנו הוא שעתיים, כלומר יש להכפיל את זה ב-3600, יהיה לנו זמן שווה ל-2 כפול 3600 שניות. נפתור את סעיף א'. בסעיף א' צריכים למצוא את ההספק P. תחילה נחשב את ההתנגדות R. R שווה ל-Rho L חלקי A. במקום Rho, התנגדות סגולית, נציב 0.018 או מילימטר בריבוע כמטר, כפול 1,000 מטר, לחלק לשטח התח 0.5 מילימטר מרובע. נעשה את החישוב בעזרת מחשבון, ונקבל שההתנגדות תהיה 36 אום. עכשיו נוכל לחשב את ההספק P, נשתמש בנוסחה P שווה ל-I בריבוע כפול R, נציב את הנתונים. הזרם 500 מיליאמפר, כלומר 0.5 אמפר בריבוע, כפול ההתנגדות R שחישבנו 36 אום. נעשה את החישוב באמצעות מחשבון, ונקבל שההספק P יהיה 9 וואט. בסעיף ב' מבקשים למצוא את המטען שזרם בתייל במשך שעתיים. הנוסחה לחישוב Q תהיה Q שווה ל-I כפול T. נציב את הנתונים. הזרם 0.5 אמפר כפול הזמן T שעתיים, כלומר פעמיים 3600, יחד זה 7200 שניות. נשתמש במחשבון ונקבל שהמטען Q יהיה שווה ל-3600 קולון. ניקח דוגמה 5-7. הנגד מסוים נמדד 20 וולט. מבקשים לחשב את ערך הנגד אם ההספק הוא 50 וואט. לחשב את עוצמת הזרם בנגד. ולחשב את האנרגיה שצריך להשקיע בנגד על מנת שיזרום דרכו זרם במשך שעתיים. נפתור את התרגיל. נתון לנו מתח של הנגד 20 וולט, ההספק 50 וואט. מבקשים לחשב בסעיף א' את התנגדות הנגד ובסעיף ב' את עוצמת הזרם I ובסעיף ג' אם הזמן הוא שעתיים, כלומר 7200 שניות, מהי כמות האנרגיה שהושקעה בנגד. נתחיל עם סעיף א', לחשב את ערכו של הנגד. נשתמש בנוסחה P שווה ל-V בריבוע כ-R.
נעשה שינוי נושא נוסחה, R שווה ל-V בריבוע חלקי P, המתח נתון לנו 20 וולט, כלומר R יהיה שווה ל-20 בריבוע, לחלק ל-P נתון לנו 50 וט. נעשה את החישוב במחשבון, ונקבל שהנגד ערכו יהיה 8 אום. בסעיף ב' מבקשים לחשב את עוצמת הזרם בנגד. על פי חוק אום, הזרם שווה למתח חלקי התנגדות. את המתח נתון לנו בנתון 20 וולט, ואת ההתנגדות חישבנו 8 אום. נקבל שהזרם יהיה 2.5 אמפר. בסעיף ג' מבקשים לחשב את האנרגיה שצריך להשקיע בנגד, כדי שהזרם יזרום דרכו במשך שעתיים. האנרגיה שווה להספק כפול זמן, כלומר P כפול T. את ההספק P נתון לנו 50 וט, כפול הזמן שעתיים 7200 שניות, נקבל שהאנרגיה תהיה 3,600,000 ג'אול. נדבר עכשיו על הנושא של הנצילות. הנצילות זהו היחס בין האנרגיה המועילה שלנו יחסית לאנרגיה מושקעת. נסמן את היחס במשוואה הבאה. אם כן, הנצילות שמסומנת באות אתה שווה לסך הכל האנרגיה מועילה שלנו שנסמן אותה ב-W out חלקי האנרגיה המושקעת שנסמן אותה ב-W in. אם כן, יש לנו נצילות שווה ל-W out חלקי W in. אם נציל במקום W P כפול T, כלומר במקום W out P out כפול T, במקום W in P in כפול T, מכיוון שהזמן במשוואה הוא אותו זמן, לכן נוכל לצמצם ולקבל שהנצילות היא גם יחס בין P out ל-P in. נהוג לרשום את הנצילות באחוזים ולכן נכפיל את התוצאה ב-100, ואז נקבל שהנצילות באחוזים תהיה W out חיקי W in כפול 100, או לחילופין P out חיקי P in כפול 100. מתוך חוק שימור האנרגיה, אנחנו יודעים ש-W in שווה ל-W out, ואותה דלטה W, שזה בעצם כל האנרגיה שהלכה לאיבוד. או אפשר לרשום גם ש-P in שווה ל-P out ועוד דלטה P, שזה ההספק שהלך לאיבוד. על פי הגדרה, הנצילות זה P out חיקי P in. נציב, במקום P out, נציב P in פחות דלטה P, לחלק ל-P in, נקבל שזה P in לחלק ל-P in זה 1, פחות דלטה P חלקי P in. כלומר, קיבלנו פה תוצאה, במידה ויש לנו אנרגיה שהלכה לאיבוד או הספק שהלך לאיבוד, התוצאה תמיד תהיה קטנה מ-1 או קטנה מ-100%. נסכם זאת שהנצילות תמיד תהיה קטנה מ-1 או קטנה מ-100% כאשר קיימים הפסדים במעגל. נראה מספר דוגמאות של מערכות. מערכת חימום, יש לנו כאן מערכת שתפקידה לקחת אנרגיה מושקעת, אנרגיה חשמלית, לתת לנו אנרגיה מועילה, שזה בעצם חום, אבל כתוצאה מתחממות המיכל, יש לנו גם אנרגיה מבוזבזת שיוצאת החוצה. בצורה דומה, מנוע חשמלי, יש לנו מנוע חשמלי שמקבל אנרגיה מושקעת של מקור מתח, מקבלים אנרגיה מכנית בציר מנוע, אבל המנוע גם מתחמם והחום מהווה אנרגיה מבוזבזת. יחידת הג'אול או וט שנייה היא יחידה קטנה, ולכן יש גם את יחידת קילו-וט שעה, כאשר אנחנו משתמשים בה, כאשר יש לנו כמויות אנרגיה גדולות. 1 קילו-וט שעה זה למעשה 1,000 וט כפול שעה שהיא 3,600 שניות. כלומר, 1 קילו-וט שעה יהיה שווה ל-3,600,000 ג'אול. יש גם קשר בין יחידות ג'אול ליחידות חום, יחידות קלוריה. יחידת ג'אול זאת יחידת אנרגיה מכנית, וכאשר יש צורך לעבור מאנרגיה מסוג אחד לאנרגיה מסוג אחר, יש צורך בקשר בין האנרגיות. יחידת קלוריה
זאת יחידת אנרגיית חום, והקשר בינה לבין ג'אול נתונה בנוסחה הבאה. 1 ג'אול שווה ל-0.24 קלוריות, או לחילופין, 1 קלוריה זה 1 חלקי 0.24, זאת אומרת, נותן לנו 4.2 ג'אול. ניקח דוגמה 5-8. ההספק הנצרך על ידי תנור חימום הוא 3 קילוואט. מהי האנרגיה החשמלית ביחידות קילוואט שעה שהתנור צורך במשך שעתיים? בסעיף ב' אומרים לנו שהנצילות של התנור 90% והאנרגיה המועילה היא חום. שואלים כמה חום ביחידות קלוריות פולט התנור במשך הזמן פעולה. נפתור את התרגיל. אם כן, נתון לנו שההספק P הוא 3 קילוואט שעה, זהו הספק הנצרך ממקור המתח, הזמן הוא שעתיים, נצילות 90%, שזה שווה בשבר עשרוני ל-0.9, ושואלים כמה חום ביחידות קלוריות פולט התנור. בסעיף א' נחשב את האנרגיה החשמלית הנצרכת ביחידות קילוואט שעה. האנרגיה שווה להספק כפול זמן. נציב את ההספק ביחידות קילוואט ואת הזמן ביחידות שעה, ונקבל שהאנרגיה היא 6 קילוואט שעה. בסעיף ב' שואלים מהי כמות החום שנתן התנור עם הנצילות שלו 90%. מתוך הנוסחה שהנצילות שווה ל-P out חלקי P in, נחשב את ההספק הנפלט מהתנור. כלומר, P out שווה לנצילות כפול P in. נציב נצילות 0.9 כפול ההספק בוואטים, 3 קילוואט זה 3,000 וואט, נקבל שה-P out שלנו יהיה 2,700 וואט. האנרגיה הנפלטת שווה ל-P out כפול זמן T, ולכן זה שווה P out 2,700 וואט שחישבנו קודם, כפול שעתיים שנהפוך אותם לשניות, כלומר 2 כפול 3,600 שניות. נעשה את החישוב ונקבל שהאנרגיה הנפלטת היא 19,440,000 ג'אול. עכשיו נחשב את כמות החום בקלוריות שנפלט מהתנור, כלומר ניקח את האנרגיה בג'אולים ונכפיל את זה ב-0.24, שזה היחס בין קלוריה לג'אול. נעשה את החישוב ונקבל שסך הכל נפלט 4,665,600 קלוריות. קיימת גם יחידת כוח סוס. יחידת כוח סוס שמסומנת ב-HP נהוגה כיחידת הספק מכני. הקשר בין כוח סוס ליחידת וט יהיה 1 כוח סוס שווה להספק של 736 וט. יש גם מושג של הספק נומינלי. הספק נומינלי זהו הספק הנקוב של המכשיר, כלומר שיצרן רשם על המכשיר, והוא זה שמתפתח כאשר מופעל המכשיר במתח נקוב. הספק נקוב של צרכן זהו הספק שהצרכן יכול לעמוד בו במשך תקופה ארוכה. ניקח דוגמה 5-9. על מנורה כתוב 220 וולט קו נטוי 60 וואט. שואלים מהו ההספק של הנורה אם היא תופעל במתח של 110 וולט. נפתור את התרגיל. תחילה נמצא את התנגדות הנורה. התנגדות הנורה תלוי בנתונים הנקובים שכתובים עליה, ולכן נשתמש בנוסחה שההספק שווה למתח בריבוע חלקי התנגדות. נעשה שינוי נושא נוסחה ונרשום R שווה ל-V בריבוע חלקי P. נציב את הנתונים הנקובים, כלומר המתח 220 וולט בריבוע לחלק ל-60 וואט. נעשה את החישוב בעזרת מחשבון ונקבל שהתנגדות הנורה 806.6
667 אום. כאשר המתח הוא 110 וולט, ההספק יהיה לפי הנוסחה של פי שווה לוי בריבוע כ-R, אבל הפעם המתח הוא 110 וולט, ולכן פי יהיה שווה ל-110 בריבוע, חלקי ההתנגדות שחישבנו קודם, 806.667 אום. קיבלנו שהספק הנורה ב-110 וולט יהיה 15 וט. ניקח דוגמה 5-10. מנוע חשמלי שהספקו 3 כוח סוס ונצילות 85% מוזן במתח נומינלי של 230 וולט. מבקשים לחשב את הזרם הנצרך על ידי המנוע לרשת החשמל. הספק נומינלי של מנוע זהו ההספק המכני שנותן ציר המנוע. נפתור את התרגיל. ראשית נהפוך את ההספק המכני להספק חשמלי. לכן ההספק יהיה 3 פעמים כפול 736 היחס בין כוח סוס לבט, ייתן לנו שהספק המנוע הוא 2208 וט. נמצא את ההספק המושקע במנוע. מכיוון שנתון לנו נצילות 85%, הנצילות שווה לפי אאוט חלקי פי אין, ולכן פי אין, ההספק שהוא צורך מרשת החשמל, יהיה שווה לפי אאוט חלקי הנצילות. נציב את המספרים. פי אאוט חישבנו 2208 וט, חלקי הנצילות 85% בשבר עשרוני זה 0.85. נעשה את החישוב ונקבל שההספק הנצרך הוא 2597.6 וט. על פי הנוסחה של הספק שווה למתח המקור כפול הזרם, נוכל לחשב את הזרם הנצרך. הזרם הנצרך I יהיה שווה ל-P לחלק ל-E, כלומר ההספק P 2597.6 וט, חלקי המתח הנומינלי 230 וולט. נקבל שהזרם של המנוע הוא 11.3 אמפר. נדבר עכשיו על חוק שימור האנרגיה בקשר להספקים במעגל החשמלי. החוק אומר שסכום ההספקים הנוצרים על ידי מקורות יהיה תמיד שווה לסכום ההספקים המבוזבזים במעגל, מכיוון שהאנרגיה לא הולכת לאיבוד. לכן אפשר לכתוב את החוק גם בצורה מתמטית. סיגמה, כלומר סכום, כל הספקי המקורות, כלומר E כפול I, יהיה שווה לסיגמה, כלומר סכום, של כל מפלי המתח, כלומר V כפול I. הנוסחה נכונה ללא שום קשר לצורת חיבור של הנגדים במעגל. כלומר, היא נכונה גם בטור, גם במקביל וגם במעורב. נראה מה קורה לחוק שימור האנרגיה במעגל טורי. לפנינו מעגל טורי. במעגל טורי הזרם זה בכל המעגל, ולכן אפשר לכתוב שסך הכל הספקי המקורות יהיה סיגמה של המתח כפול הזרם. במעגל טורי הזרם זה בכל מעגל, ולכן אפשר לכתוב שההספק של מקור המתח, PE, יהיה שווה לסכום הספקי הצרכנים, כלומר סכום של כל ה-V כפול I. מכאן נוכיח לפי המעגל המקורי, הספק של המקור זה E כפול I, סך כל הספקי הנגדים זה V1 כפול I, כלומר מפל מתח של נגד 1 כפול הזרם, ועוד מפל מתח של הנגד השני כפול הזרם, וכן הלאה לכל הנגדים. נוציא את הזרם I לפני הסוגריים ונקבל שווה ל-E כפול I בתוך סוגריים. מצד שני זה שווה לסכום מפלי המתח בתוך סוגריים כפול הזרם I. נצמצם ב-I ונקבל ש-E שווה לסכום מפלי המתח. קיבלנו בעצם את חוק המתחים KVL, ולכן גם סכום ההספקים במעגל המקורי יהיה שווה להספק המקור. כלומר ההספקים במעגל טורי תמיד מחברים. ניקח דוגמה 5-11. נתון לנו מעגל חשמלי הבא. ההספק הנגד R3 הוא 400 וט. מבקשים לחשב את הזרם במעגל ואת התנגדות הנגד R1. נפתור את התרגיל. ראשית נחפש את הזרם במעגל. לצורך כך נשתמש בנתון שנתנו לנו לנגד R3.
הספק שנגד R3 שווה ל-I בריבוע כפול R3. מכאן אנחנו נחלץ את הזרם I. I יהיה שווה לשורש של P3 חלקי R3. נציב את המספרים. P3 נתון לנו 400 ואט. לחלק ל-R3 נתון לנו 4 אום. ולכן התוצאה תהיה 10 אמפר. בסעיף ב' מבקשים למצוא את ההתנגדות של נגד R1. אנחנו יודעים שR total שווה למתח של המקור חלקי הזרם במעגל. ולכן זה שווה ל-100 וולט שנתון לנו מתח המקור, לחלק לזרם שמצאנו 10 אמפר. ייתן לנו 10 אום. מצד שני, אנחנו יודעים שהתנגדות R total שווה לסכום הנגדים. נחלץ את הנגד R1, נקבל ש-R1 שווה ל-R total, פחות R2, פחות R3, פחות R4. נציב את המספרים. R total חישבנו 10 אום, R2 נתון לנו 2 אום, R3 נתון לנו 4 אום, ו-R4 שווה 3 אום. נעשה את החישוב ונקבל ש-R1 שווה ל-1 אום. ניקח דוגמה נוספת, 5-12. נתון מעגל החשמלי הבא. מה יהיה כיוון הזרם במקור E1? כלומר, האם מ-A לכיוון B או מ-B לכיוון A? ולחשב את הזרם הכללי במעגל. נפתור את התרגיל. נספור את המתחים בכיוון השעון. אם נסתכל בכיוון השעון, נקבל ש-E1 הוא בפלוס, E2 במינוס ו-E3 בפלוס. כלומר, חץ של מתח שהוא בכיוון השעון יהיה חיובי, וחץ של מתח כמו E2 שהוא מנוגד לכיוון השעון יהיה שלילי. נציב את המספרים. E1 20 וולט, פחות E2 80 וולט, ועוד E3 30 וולט. קיבלנו מתח מינוס 30 וולט. המינוס אומר לנו שהכיוון הוא הפוך. ולכן זרם יזרום לא מ-B לכיוון A בכיוון השעון, אלא מ-A לכיוון B. כלומר, הזרם במקור E1 יהיה נגד כיוון השעון, בגלל שקיבלנו מתח שלילי, וזה אומר שהוא יזרום מנקודה A לנקודה B. בסעיף ב' מבקשים לחשב את הזרם הכללי במעגל. נמצא קודם את R total. R total שווה לסכום הנגדים, כלומר R1 ועוד R2 ועוד R3. נציב את המספרים. R1 10 אום, R2 20 אום, R3 30 אום. יחד ייתן לנו 60 אום. הזרם יהיה המתח הכללי חלקי התנגדות כללית. המתח הכללי הוא 30 וולט, מכיוון שכבר אנחנו יודעים את הכיוון, המינוס נמחק, חלקי R total שחישבנו 60 אום. זה ייתן לנו שהזרם במעגל יהיה 0.5 אמפר, וכמובן, כמו שאמרנו, הוא יזרום נגד כיוון השעון. ניקח תרגיל 5-13. נתון מעגל חשמלי, הזרם במעגל 4 אמפר, ומפל המתח הנגד R1 נתון לנו 10 וולט. מבקשים לחשב בסעיף א' התנגדות הנגד R1, בסעיף ב' התנגדות הנגד R4, בסעיף ג' את האספק שנצרח על ידי כל אחד מהנגדים. נפתור את התרגיל. בסעיף הראשון אנחנו נחפש את ההתנגדות לנגד R1. על פי חוק אום, V1 מפל המתח הנגד R1 יהיה שווה ל-I כפול R1. מכאן נוכל למצוא את R1 שווה ל-V מפל המתח של נגד R1 לחלק לזרם דרכו. נציב את המספרים. V1 נתון לנו 10 וולט, והזרם נתון לנו 4 אמפר. לכן הנגד R1 יהיה 2.5 אום. בסעיף ב' מבקשים למצוא את ההתנגדות של נגד R4. אנחנו יודעים שההתנגדות הכללית לפי חוק אום שווה למתח הכללי חלקי הזרם הכללי. נציב את המספרים. המתח הכללי נתון לנו 90 וולט, והזרם הכללי נתון לנו 4 אמפר. לכן ההתנגדות הכללית של המעגל תהיה 22.5 אום.
מתוך הנוסחה של התנגדות כללית שווה לסכום הנגדים, נחלץ את R4. R4 יהיה שווה להתנגדות כללית פחות שאר הנגדים, ולכן נציב את המספרים, R total 22.5 אום כמו שחישבנו, פחות R1 חישבנו 2.5 אום, פחות R2 8 אום, פחות R3 5 אום. אם נעשה את החישוב, נקבל שR4 יהיה שווה ל-7 אום. בסעיף ג' מבקשים את האספקט שנצרח על ידי כל אחד מהנגדים. יש לנו כבר את הזרם ויש לנו את התנגדויות, לכן נשתמש בנוסחה שהאספקט שווה ל-I בריבוע כפול R. נתחיל עם הנגד הראשון. PR1 שווה ל-I בריבוע כפול R1. נציב את המספרים. הזרם 4 אמפר שנתון בשאלה בריבוע כפול התנגדות R1 שמצאנו 2.5 אום. זה ייתן לנו אספקט של נגד R1 יהיה שווה ל-40 וט. באותה צורה ניקח את נגד 2. האספקט של נגד 2 יהיה שווה ל-I בריבוע כפול R2. באותה צורה נציב את המספרים, יהיה שווה ל-4 בריבוע שזה הזרם כפול 8 שזה התנגדות. זה ייתן לנו שהאספקט של נגד 2 שווה 128 וט. בנגד 3 האספקט יהיה שווה ל-I בריבוע כפול R3. נציב את המספרים, 4 בריבוע כפול התנגדות של R3 5 אום. זה ייתן לנו אספקט של נגד 3 80 וט. גם נגד R4 נחשב באותה צורה. האספקט בנגד R4 יהיה שווה ל-I בריבוע כפול R4. נציב את המספרים, 4 בריבוע כפול התנגדות 7 אום שמצאנו בסעיף ב', וזה ייתן לנו אספקט של 112 וט. ניקח דוגמה 5.14. נתנו לנו מעגל חשמלי. במעגל נתנו לנו שבנגד R1 האספק הוא 60 וט. מבקשים לחשב את הזרם במעגל ואת גודלו של מתח המקור. נפתור את התרגיל. ראשית נחפש את הזרם במעגל. מכיוון שנתנו לנו אספק בנגד R1, ניקח את הנוסחה לחישוב הזרם בעזרת האספק וההתנגדות, כלומר PR1 שווה ל-I בריבוע כפול R1. נחלץ מכאן את הזרם, הזרם I יהיה שווה לשורש של P1 חלקי R1, נציב את הנתונים, שורש של האספק 60 וט וההתנגדות 15 אום, וזה ייתן לנו 2 אמפר. בסעיף ב' מבקשים לחשב את גודל מקור המתח. לצורך כך נחשב תחילה את ההתנגדות הכללית. התנגדות כללית במעגל טורי שווה ל-R1 ועוד R2 ועוד R3. נציב את המספרים, R1 15 אום, R2 25 אום, R3 10 אום. נעשה את החישוב, נקבל שהטוטל שווה ל-50 אום. מתוך נוסחה של חוק אום אנחנו יודעים שמתח המקור שווה לזרם שיוצא ממנו כפול ההתנגדות הכללית. לכן אם נציב במקום הזרם 2 אמפר שחישבנו והרטוטל 50 אום שחישבנו, נקבל שהמתח המקור יהיה שווה ל-100 וולט. נבדוק עכשיו את חוק שימור האנרגיה במעגל חשמלי מקבילי. החוק אומר שסכום ההספקים הנוצרים על ידי מקורות יהיה תמיד שווה לסכום ההספקים המבוזבזים במעגל. לכן אפשר לכתוב את החוק בצורה מתמטית שסכום הספקי המקורות, כלומר סכום מקורות מתח כפול הזרם שהם מוציאים, צריך להיות שווה לסכום מפלי המתח כפול הזרם בנגדים. הנוסחה נכונה ללא שום קשר לצורת חיבור של הנגדים במעגל, ולכן עכשיו נוכל לראות מה קורה במעגל מקבילי. במעגל מקבילי מה שמאפיין שכל המתחים של הנגדים זהים, כלומר E שווה גם ל-V1 וגם שווה ל-V2 וגם שווה לכל אחד מהנגדים בהתאם. ולכן הסכום הספקי המקורות שצריך להיות שווה לסכום מפלי המתח כפול הזרם בנגדים, נוכל לכתוב לפי המעגל של E כפול I, כלומר הספק המקור, יהיה שווה ל-E כפול I1 שזה הספק שנגד R1, ועוד E כפול I2 שזה הספק שנגד R2,
וכן הלאה כמספר הנגדים. נחלץ את המתח בשני צדי המשוואה, נקבל שבצד אחד I כפול E, מצד השני סכום הזרמים כפול E. נצמצם ב-E ונקבל למעשה את חוק הזרמים של קירחוב, שהזרם הכללי שווה לסכום הזרמים במעגל מקבילי. מכיוון שקיבלנו את חוק הזרמים KCL, ואומר שסכום הזרמים שווה לזרם הכללי, אפשר להגיד גם שסכום ההספקים במעגל המקורי יהיה שווה להספק המקור. כלומר, ההספקים במעגל מקבילי אנחנו מחברים בדיוק כמו שעשינו במעגל טורי. ניקח דוגמה 5-15. נתון לנו מעגל חשמלי מקבילי. מבקשים למצוא את ההתנגדות R-total, בסעיף ב' את הזרם הכללי במעגל, בסעיף ג' את הזרם שזורם בכל אחד מנגדי המעגל, לבדוק מאזן הספקים, ואם R2 הוא הצרכן במעגל, לחשב את הנצילות באחוזים. נפתור את התרגיל. ראשית נחשב את R-total. 1 חלקי R-total שווה ל-1 חלקי R1 ועוד 1 חלקי R2. נציב את המספרים, 1 חלקי 4K שזה R1 ו-1 חלקי 2K שזה R2. מתוך החישוב נקבל שה-R-total שווה ל-1.33 קילו. נחשב עכשיו את הזרם הכללי. הזרם הכללי לפי חוק אוהם שווה למתח המקור חלקי התנגדות כללית. מתח המקור נתון לנו 12 וולט, והארטוטל חישבנו 1.33 קילו, ולכן התוצאה תהיה 12 חלקי 1.33 זה 9, וכל פעם שיש לנו קילו בתור נגד, הזרם יהיה במיליאמפר. עכשיו נחשב את הזרמים בנגדים. הזרם של נגד הראשון יהיה שווה ל-E חלקי R1, כלומר 12 וולט לחלק ל-4 קילו, זה ייתן לנו 3 מיליאמפר. בצורה דומה, זרם בנגד R2 יהיה שווה ל-E חלקי R2, וזה ייתן לנו 12 חלקי 2 קילו, וזה נותן לנו 6 מיליאמפר. ניתן לבדוק את חוק הזרמים של קירחוף, שאומר שהזרם הכללי צריך להיות שווה לסכום הזרמים בענפים. לכן נבדוק למה שווה I-total, הוא שווה ל-IR1 ועוד IR2, נציב את המספרים שחישבנו, 3 ו-6 מיליאמפר, והתוצאה היא 9 מיליאמפר, כפי שקיבלנו אותה גם בזרם הכללי. במאזן הספקים אנחנו בודקים את הספק המקור ומשווים אותו לסכום ההספקים של הנגדים. לכן נחשב תחילה את הספק של הנגדים. ההספק של נגד R1 יהיה שווה ל-E בריבוע חלקי R1, כלומר 12 בריבוע חלקי 4 קילו, נעשה את החישוב בעזרת מחשבון ונקבל 36 מיליבט. באותה צורה גם הספק של נגד R2 שווה ל-E בריבוע חלקי R2, המתח 12 וולט והנגד 2 קילו, נקבל סך הכל 72 מיליבט. סכום ההספקים של הנגדים שווה להספק של הנגד הראשון והספק של הנגד השני, נציב את הנתונים שחישבנו 36 ועוד 72 ונקבל 108 מיליבט. ההספק של המקור שווה למתח המקור כפול הזרם שהוא מוציא, כלומר 12 וולט מתח המקור כפול 9 מיליאמפר הזרם הכללי. נקבל סך הכל 108 מיליבט. זה אומר שסך הכל יש לנו מאזן הספקים. בסעיף A נחשב את הנצילות של המעגל. מכיוון שהנצילות שווה ל-P out חלקי P in ו-P out שלנו הוא ההספק של נגד R2, נוכל עכשיו להציב את המספרים שחישבנו קודם. P R2 חישבנו 72 מיליבט, חלקי P R total 108 מיליבט, נכפיל ב-100 כדי לקבל זאת באחוזים, ונקבל שהנצילות של המעגל היא 66.67%. ניקח דוגמה 5-16. נתון לנו מעגל מקבילי הבא. בסעיף א' מבקשים למצוא את R-total, בסעיף ב' את הזרם הכללי במעגל,
בסעיף ג את הזרם שזורם בכל אחד מהנגדים, בסעיף ד מה זה הנספקים, ובסעיף A נותן לנו שהצרכן הוא R4 ומבקשים לחשב את הנצילות של המעגל באחוזים. נתחיל לפתור את התרגיל. ראשית נחשב את R-Total. R-Total שווה ל-1 חלקי R1 ועוד 1 חלקי R2 ועוד 1 חלקי R3 ועוד 1 חלקי R4. נציב את המספרים. R1 12 אום, R2 6 אום, R3 12 אום ו-R4 8 אום. נעשה את החישוב בעזרת מחשבון ונקבל שה-R-Total שווה 2.18 אום. בסעיף ב' מבקשים לחשב את הזרם הכללי. מכיוון שיש לנו כבר התנגדות כללית, נשתמש בחוק אום לחישוב הזרם הכללי. הזרם הכללי I-Total יהיה שווה למתח המקור חלקי התנגדות כללית. נציב את המספרים. המתח מקור נתון לנו 24 וולט. חלקי R-Total שחישבנו 2.18 אום. נקבל שה-I-Total שווה ל-11 אמפר. בסעיף ג' מבקשים למצוא את הזרמים בנגדים. בנגד הראשון הזרם שווה למתח המקור חלקי R1 שווה ל-24 וולט מתח המקור חלקי R1 12 אום, ייתן לנו 2 אמפר. בנגד השני זרם שווה למתח המקור חלקי R2 ולכן מתח המקור 24 וולט והתנגדות 6 אום, ייתן לנו סך הכל 4 אמפר. בנגד R3, מתח המקור חלקי התנגדות R3 ייתן לנו את הזרם, ולכן הזרם יהיה שווה ל-24 מתח המקור, חלקי ההתנגדות 12 אום. זה ייתן לנו 2 אמפר. בצורה דומה, I של נגד R4 יהיה שווה ל-E חלקי R4, נציב את המספרים, המתח E 24 וולט, חלקי ההתנגדות 8 אום, ייתן לנו 3 אמפר. ניתן גם לבדוק את חוק הזרמים של קירכו במקרה זה. הזרם הכללי שווה לסכום כל הזרמים. נציב את המספרים. במקום IR1 נציב 2 אמפר. במקום IR2 4 אמפר. במקום IR3 2 אמפר. ובמקום IR4 3 אמפר. נחבר את כל הזרמים. 2 ועוד 4 ועוד 2 זה 8 ועוד 3 זה 11 אמפר. במאזן הספקים בודקים את הספק המקור ומשווים אותו לסכום ההספקים של הנגדים. לכן נחשב תחילה את הספקים של הנגדים. PR1 שווה ל-E בריבוע חלקי R1. נציב את המספרים 24 בריבוע חלקי 12, ייתן לנו 48 וט. באותה צורה לנגד R2, ההספק שלו E בריבוע חלקי R2. נציב את המספרים לקבל 24 בריבוע חלקי 6. נעשה את החישוב נקבל 96 וט. ההספק בנגד R3 יהיה שווה ל-E בריבוע חלקי R3. נציב את המספרים 24 בריבוע חלקי 12. נעשה את החישוב וייתן לנו 48 וט. באותה צורה בנגד R4, ההספק של R4 יהיה שווה ל-E בריבוע חלקי R4. נציב את המספרים 24 בריבוע חלקי 8, וזה ייתן לנו 72 וט. סכום כל ההספקים של הנגדים, נעשה את החישור על ידי סיכומם, שווה ל-48 ועוד 96 ועוד 48 ועוד 72, וזה ייתן לנו הספק של 264 וט. כדי לבדוק את המאזן, אנחנו צריכים לחשב גם את הספק המקור. הספק המקור PE יהיה שווה ל-E כפול I-Total, ולכן אם נציב את המספרים נקבל ש-E 24 וולט, והי-Total 11 אמפר. זה ייתן לנו סך כל 264 וט. מכיוון שהספק המקור שווה להספק של כל הנגדים ביחד, יש לנו כאן מאזן הספקים. בסעיף A מבקשים לחשב את הנצילות. מכיוון ש-R4 נתון לנו שהוא זה הצרכן, הרי שהנצילות שווה ל-PR4 חלקי ההספק הכללי PR-Total. נציב את המספרים. PR4 חישבנו אותו 72 וט. PR total 264 וט. נכפיל ב-100 כדי לקבל זאת באחוזים, ונקבל שהנצילות תהיה 27.2%.
מאזן הספקים. במאזן הספקים אנחנו בעצם בודקים את חוק שימור האנרגיה. כלומר, אנחנו צריכים להראות כי מתקיים השוויון, שסכום כל הספקי כל מקורות המתח צריך להיות שווה לסכום כל הספקי הצרכנים. ניקח תרגיל מספר 5-17. נתנו לנו מעגל חשמלי של שלושה נגדים. הנגד R3 הוא נגד שעשו ממוליך בעל שטח חתך מעגלי, שהרדיוס שלו 0.5 מילימטר, וההתנגדות הסגולית 0.1 או מילימטר בריבוע כמטר. מקדם טמפרטורה של המוליך נתון לנו אלפא שווה ל-0.0051 חלקי מעלת צלסיוס, ואורך המוליך 235.5 מטר. המעגל נמצא ב-20 מעלות צלסיוס, שאר הנגדים חוץ מ-R3 אינם תלויים בטמפרטורה. מבקשים למצוא בסעיף א' את ערך הנגד R3 בטמפרטורה של 20 מעלות, בסעיף ב' לחשב את הכוח אלקטרומניע של המעגל שיקיים את המתואר במעגל, ג' לחשב את הזרם בנגד R2, ד' לחשב את הזרם בנגד R3 כאשר הטמפרטורה עלתה ל-300 מעלות צלסיוס, ובסעיף A לבדוק מאזן הספקים על פי התוצאות של סעיף ג', כלומר ב-20 מעלות צלסיוס. נפתור את התרגיל. ראשית נרשום את הנתונים. בסעיף א' אנחנו צריכים לחשב את ערך הנגד R3 בטמפרטורה של 20 מעלות צלסיוס. נתון לנו רדיוס 0.5 מילימטר, התנגדות סגולית 0.1 או מילימטר בריבוע כמטר, מקדם טמפרטורה 0.0051 כמעלת צלסיוס, אורך המוליך 235.5 מטר. לפי הנוסחה R3 יהיה שווה ל-Rho L חלקי A. מכיוון ששטח אין לנו אלא רק את הרדיוס, נחשב את שטח חתך של המוליך. שטח חתך של מוליך עגול שווה לפאי כפול 4 ריבוע, ולכן נציב את המספרים. פאי 3.14, והרדיוס נתון לנו 0.5 מילימטר, ולכן 3.14 כפול 0.5 בריבוע ייתן לנו שטח חתך של 0.785 מילימטר בריבוע. עכשיו נוכל לחשב את R3. R3 יהיה שווה ל-Rho, נתון לנו 0.1, כפול האורך L, נתון לנו 235.5 מטר, ושטח התח חישבנו 0.785. נעשה את החישוב בעזרת מחשבון, ונקבל שההתנגדות R3 ב-20 מעלות צלסיוס 30 אום. בסעיף ב' מבקשים לחשב את הכוח אלקטרומניע של המעגל, כך שהוא יקיים את המתואר במעגל. נתון לנו שהזרם הוא 2 אמפר. לכן נחשב את R-Total. R-Total שווה ל-R1 שנמצא בטור ל-R2 ו-3 שנמצאים במקביל. נציב את המספרים. R1 100 אום, R2 60 אום, R3 30 אום שחישבנו בסעיף הקודם. ייתן לנו סך הכל 100 ועוד 60 עם 30 במקביל נותן לנו 20. סך הכל ייתן לנו 120 אום. עכשיו נוכל לחשב את הכוח אלקטרומניע לפי חוק אום. E שווה ל-I כפול R total, כלומר זרם נתון לנו 2 אמפר כפול R total שחישבנו 120 אום. לכן כוח אלקטרומניע יהיה 240 וולט. בסעיף ג' מבקשים לחשב את הזרם בנגד R2. לפי כלל מחלק זרם, זרם בנגד R2 שווה לזרם כללי, כפול הנגד ממול לנגד R2, כלומר R3, חלקי סכום הנגדים, כלומר R2 ועוד R3. נציב את המספרים. הזרם נתון לנו 2 אמפר, R3 30 אום, R2 ועוד R3 זה 30 ועוד 60, ייתן לנו סך כל זרם 0.667 אמפר. בסעיף ד' מבקשים לחשב את גודל הזרם בנגד R3 כאשר הטמפרטורה השתנתה ל-300 מעלות צלסיוס. לכן נתון לנו שהטמפרטורה T 300 מעלות צלסיוס, והנוסחה לחישוב התנגדות
תהיה R3 בטמפרטורה T, שווה ל-R3 בטמפרטורה של 20 מעלות, כפול 1 ועוד אלפא הפרש טמפרטורות. נציב את המספרים. R3 ב-20 מעלות 30 אום, כפול 1 ועוד אלפא נתון לנו 0.005, כפול הפרש טמפרטורות 300 פחות 20. נעשה את החישוב בעזרת המחשבון, ונקבל שההתנגדות בטמפרטורה של 300 מעלות תהיה 72 אום. מכיוון שהזרם תלוי ב-R-Total, נחשב את R-Total מחדש. R-Total שווה ל-R1 ועוד R2 במקביל ל-R3. נציב את המספרים. R1 100 אום, R2 60 אום, ו-R3 השתנה ל-72 אום. ייתן לנו R-Total של 100 ועוד 32.73, 132.73 אום. עכשיו נוכל לחשב את הזרם הכללי. הזרם הכללי לפי חוק אום שווה לכוח אלקטרומני חלקי R total, וזה ייתן לנו 240 חלקי 132.73, כלומר הזרם יהיה עכשיו 1.81 אמפר. כלומר הזרם ירד כתוצאה מעליית התנגדות של R3. לפי כלל מחלק זרם נוכל למצוא עכשיו את הזרם בנגד R3. זרם עד R3 שווה לזרם כללי I-Total שחישבנו, כפול הנגד הנגדי, כלומר R2, חלקי R2 ועוד R3. נציב את המספרים. הזרם הכללי 1.81 אמפר, כפול הנגד R2 60 אום, חלקי 60 ועוד 32.73. נעשה את החישוב בעזרת מחשבון, ונקבל שהזרם יהיה 1.17 אמפר. בסעיף A מבקשים לעשות מאזן הספקים עבור נתונים שהיינו בסעיף ג', כלומר ב-20 מעלות צלסיוס. סכום ההספקים של נגדים יהיה שווה לזרם בריבוע כפול R1, ועוד הזרם בנגד 2 בריבוע כפול R2, ועוד הזרם בנגד R3 כפול R3. זה ייתן לנו סך הכל, זה ייתן לנו I בריבוע, כלומר 2 בריבוע כפול R1 שזה 100 אום, ועוד הזרם בנגד R2, 0.667 בריבוע כפול ההתנגדות 60 אום, ועוד הזרם בנגד R3, 1.333 בריבוע כפול ההתנגדות 30 אום. נעשה את החישוב בעזרת מחשבון, נקבל שההספק הכללי של הנגדים יהיה שווה ל-480 ואט. עכשיו נחשב את ההספק של המקור. המספק של המקור PE יהיה שווה למתח E כפול הזרם שהוא מוציא I. המתח E הוא 240 וולט, ובסעיף ג' ב-20 מעלות צלזיוס הזרם היה 2 אמפר. לכן נקבל 480 ואט. אנחנו רואים שיש לנו כאן באזן הספקים. נפתור עכשיו דף תרגילים מספר 9.